אה, נפלא, נפלא. ממש כמו שיר הדרשות שלו. איזה יופי. אה, בן ברד יוסף. רבי ישראל, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים להתחיל. דרך אגב, אני הקדמתי היום. דברים שלא קורים. רוב הבחירות, אני בלחץ, כנראה הקדמתי. אה, כן, סיול לשבח, מהבוקר. מהבוקר אני מדייק בכל המקומות, זה פלא פלאים. זה לא היה דברים כאלה, ברוך השם. רבי ורבותיי, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. כן, צדיק שלי. של רבי מאיר, אבל לא יעשה. שנייה רגע, שנייה לאט לאט, כזה שם המסך. תגיד, צהריים ורבותיי, כל אחד ואחד, אני רוצה להתחיל, קדימה, בואו נסגור את תחנת מוניות, השני יד ראשונה. כן, זה נראה כן. זה גם סוד, החסידים אוהבים כל הסוד בדרך כלל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, חברת סלג. שדבר סודה ללא גזים. בסדר, לא נראה, אבל בסדר, יש עוד. טוב, בקיצור, מראי ורבותיי, אני מתחיל. כל אחד ואחד. אנחנו רוצים עכשיו בסייעתא דשמיא. חודש ניסן. הגמרא אומרת במסכת תענית כ"ט, שנכנס אדר מרבים בשמחה, נכון? כשם שנכנס אב מרבים בשמחה, כך שנכנס אדר מרבים בשמחה. אומר הרב הקדוש מילולוב, שנכנס ניסן, מרבין באמונה. אדר מרבים בשמחה, נכנס ניסן, מרבה באמונה. מה אפשר באמונה, רבי ישראל? מה זה אמונה? מה זאת אומרת אמונה? מה זה אמונה? כולנו הרי מאמינים. אתם יודעים, אני מספר לכם את הסיפור המפורסם על אותו רב שלקח את התלמידים שלו ביער והתחיל לדבר איתם על הביטחון, ביטחון, ביטחון. צועק להם רבי ישראל, מידת הביטחון, ביטחון. שעה שלמה בן אדם חופר להם על הביטחון, פתאום בא איזה כלב רוטוויילר. טוב, כולם נשארו על עומדם, למה? דיברו איתם עכשיו שעה על מידת הביטחון. היה אחד שברח, מי זה היה? הרב. אמרו לו, רבנו, לא נעים כבוד הרב. עשית את הפדיחה כבוד הרב, לא נעים, מה קרה? דיברת עכשיו שעה שלמה על ביטחון. הוא אומר, נכון, מה שדיברתי על ביטחון זה ביטחון. מה שברחתי זה ליתר ביטחון. אתה מבין את העניין? זה הנקודה. כן, הרבה אנשים מדברים, מדבר. אבל תכלס, מה יוצא? אתה מדבר יפה. אבל מה יוצא? קיצור, רבי ישראל, אמונה. אני חשבתי לעצמי השבוע. באמת מה זה אמונה? וגם עכשיו יש לנו מצווה גדולה, והגעת לבנך ביום הנמור. איך כן, בואו, הפלאפון שלי מפריע לי. שני רגע אחד נעשה לו שיתוק. סיפרתי לכם שהייתה לי איזו הרצאה אחת שמישהו היה לו פלאפון דלוק, וצעקתי שם, רבותיי, ביזוי התורה, רבותיי, כבוד התורה, וזה ממשיך, כבוד התורה, ביזוי התורה, רבותיי, בושה וכלימה, דברי תורה, 10 דקות ככה אני צועק, רבותיי, אז שגיליתי את זה בכיס שלי, כן, שלי, כן. ואז החלטתי שאני לא מעיר לאף אחד על הפלאפונים באמצע השיעור. ואז בקיצור נמשיך הלאה. אז מה שאמרתי, רבותיי, אני חשבתי השבוע הזה, אתם יודעים, כל תקופה יש את החיזוק שלו, כן, אדר למשל, דיברתי חודשיים על שמחה ואתה פתח את זה, זה טוב, כן, אתה לוקח כל מיני רמזים, כל מיני ספרי חסידות וכולי, וכל איזה בור שאתה שומע עם איזה בן אדם, אתה שוזר מזה וכולי, כן, לדעתי מצוין, עכשיו נוח לכם. שוזר את זה, לוקח את זה וכולי. טוב, עכשיו רבי ישראל, מגיע ניסן, מה עבודה? אמונה? מה זאת אומרת? מה זה אמונה? הגעת למלחם. רבותיי, סליחה שאני שואל אתכם, אל תכנסו עליי. כאילו, איך אפשר, חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים? בכיף, כן? כאילו, אבל איך? כאילו, מה, אני אוסיף סנדלים ושפם? מה אני אעשה? כאילו, שייח'ים ג'לביה, זה יפה, אבל כאילו, מה זה חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים? איך נראה, ריבונו של עולם, הבית מלא בשפע, השתבח שמו לעד, תראו איזה בטן, השתבח שמו בורא עולם. אתה יודע, אני מגיע, פותח את הארון, רק אל תנמיך לי את הרמקול. כולם מצוין היום. כי אני מגיע רבותיי לבית, הבית מלא בשבע, השתבח שמו לעד. כולם, ברוך השם, מי שלומד בכולל בכלל, בכולל עצמו יש שבע, כן? אברכים בדרך כלל באים לכולל, רואים ישר על הדלת מי נפטר היום, איזה סעודה יש, בסייעתא דשמיא. כן, ואם אין נפטר, עושים תיקון הכללי, עושים משהו שיש, מה, אתה לא יכול להשאיר את האברכים רעבים, וכולי, עושים שיש ישועות ושינויים. והנה, מוריי ורבותיי, אחרי הדברים האלה, אני שואל את עצמי, איך אפשר להגיע לדרגה שחייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים? על מה אתה יודע, איזה מצרים? יש פה שפע, השתבח שמו לעד. הנה, עכשיו אני בהרצאות הרי מהבוקר. אז אי אפשר לאכול נורמלי. ישר מהתפילה נסעתי, דרשה ראשונה הביאו לי שם מים בטעמים, בטעם כלור, וזה וזה, בדרשה השנייה עוד היה נס קפה, זה עד הצהריים, עד איזה 3, לא נגע, הייתי בנתניה ב3, אכלתי קורסון. אתה נרסת איזה מאפייה, כן? בקיצור, ב10 שקל, 20 שקל, אתה יכול קרנף חביבי, ולאכול חביבי, אתה יכול קרנף, ומה שלא אכלת בקלורי אחת, אתה מוריד את זה בשנייה אחת. ריבונו של עולם, איך אני ארגיש מצרים? מה הם אכלו במצרים? מצה, מרבל בטון, היה להם בלגן שלם בבטן. רבותיי, אני יכול לראות את עצמי במצרים? איך אפשר להגיע לדרגה של יציאת מצרים? לראות את עצמי כי יצאתי במצרים? באמת, אני רוצה, זה לא שאני לא רוצה, רבותיי, אני בחור דתי, יש לי כיפה גדולה, מספר 20, זה משהו מיוחד, זה מחוות בשרי, נד ברנת. רבותיי, אבל אני שואל, איך אפשר להגיע לדרגה של יציאת מצרים? באמת, נשמה, אני רוצה, אבל איך אפשר להגיע להשגות? להגיע כאילו יצאתי במצרים? אני רואה נשמה, צריכים להבין את זה. אם צריך סנדלים, נגיד סנדלים, כן, נגיד סנדלים. אז איך עושים את זה, רבי ישראל? איך עושים? זו הנקודה, רבי ישראל, זו הנקודה. אז בעזר השם יתברך, אני אגיד לכם מהצד. אני קודם כל חושב שאם ננתח את זה, ננתח את הנקודה. מה זה נקרא אמונה? אמונה, לדעתי, רבותיי, שתי מילים. קליטת מצב.
קלוט המצב. קלידת מצב, איך אמר פעם אחד מגדולי עולם, רב משה מגוברין. הוא היה ראש החסידות, ענק, ענק. הוא אמר, כשלא הולך כמו שרוצים, אז רוצים כמו שהולך. ונוסיף לזה קלייט של החפץ חיים, שהחפץ חיים פעם אחד היו כשלושה חסידים, שלושה חסידים. כן, לא טעיתי, חסיד אחד, שלושה חסידים, כן, הגננת שלי הייתה, אומרת לי שלא הייתה בזכר ונקבה. היו שלושה חסידים שנפגשו ברכבת, והיה שם גם את התלמיד של החפץ חיים. כל אחד סיפר סיפורים על הרבי שלו, זה אמר שהרבי שלו אף באוויר. בתפילת מוסף, אף באוויר. זה אמר שהרבי שלו נוחת על הרצפה, כן, מתפלל במודיעין, עושה שבגד. זה אומר שהרבי, כל אחד סיפר מופתים. שאלו תלמיד של החפץ חיים, מה יש לך להגיד על החפץ חיים, על הרבי שלך? אמר רבותיי, אתם סיפרתם סיפורים, אז שצדיק עוזר, כן, הצדיקים באוויר, הכוונה שצדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אני אספר לכם סיפורים על החפץ חיים, אצל החפץ חיים המופת, שהקדוש ברוך הוא גוזר והוא מקיים. זה העניין. הנס של מורי ורבי החפץ חיים זה אמונה. איך הוא חי באמונה, מקבל הכל באמונה. שהקדוש ברוך הוא גוזר והוא מקיים. להיות צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, להיות קוסם זה יפה. מוציא שפן מהכובע, איזה שום מהגרביים, מוציא איזה ציפור שם ככה מהזה, זה יפה. אבל להיות אדם שהקדוש ברוך הוא גוזר ואני מקיים, זה ההשגות האמיתיות. לדעת מה לגזור, מה יש פה גזירה עכשיו, בן אדם באמצע החיים מקבל איזה גזירה. איך הבן אדם מקבל את זה? אומר רבנו החפץ חיים, שאלו אותו כבוד הרב, מי זה אדם ירא שמיים? שמעו את הביטוי של החפץ חיים. אומר רבנו החפץ חיים, איזה ירא שמיים? איזה צדיק, תראה, הוא גם יודע שאני לא בשרי, תראה איזה צדיק, חבל על זה. הוא יודע שאני לא בשרי, יהיו, החבושים כבר פה, לא קיבלתי את פני החבושים, השתבח שמו לעד. איזה יופי, תודה רבה לשמה תורה, השם ייתן לך שפע ברכה וצרה. יש עוד גדולות. ברוך אתה אדוני, עלינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. וואה, משהו, עושה מכל הלב הבחור שכזה. עבודה, נמשיך הלאה, אני ממשיך. והנה מוריי ורבותיי, אז כמו שאני אומר לכם, כן? עשרים לדעת באמת קריאת מצב. אז החפץ חיים, היסוד שלו היה, הוא אמר, איזהו ירא שמיים, תשמעו רבותיי מושג, תשמעו הגדרה. איזהו ירא שמיים, קראו את הרב צבי אלי בן צור? קראו את הרב צבי אלי בן צור פעם? אני חפש הגדרה, מה הגדרה? יש לו הרבה הגדרות. הוא אומר, חפש הגדרה, היה איזה משהו אינסיבי כזה, יש לו הרבה הגדרות. ההגדרה של החפץ חיים, מי הוא ירא שמיים? מי הוא ירא שמיים, אומר החפץ חיים, שמקבל את כל מאורעות החיים בשמחה. שמח, מבסוט, שומע, בנק, מינוס, בסדר, אמר פעם אחד לחברו, אני כבר לא דואג למינוס שלי, הוא מספיק גדול לדאוג לעצמו לבד, השתבח שמו, הוא כבר גדול, יכול לדאוג לעצמו לבד, אני כבר לא דואג למינוס שלי, גדול כבר, השתבח שמו, אתה כבר מצוין. הנה מוריי ורבותיי, אני ממשיך הלאה, צריכים לדעת, מה זה אמונה? אז אני אומר לכם, אמונה רבותיי, הגדרה היום, אמונה, קריאת מצב. לפעמים שלא קוראים את התמונה נכון, מתחילים כל הבעיות. כשמתחילים לקרוא את התמונה נכון, הכל נפטר. אני אספר לכם סיפור, היה זה אחד. לקח את אשתו לפסיכולוג. אמר רבנו, הרופא, פסיכולוג, דוקטור זמבולוביץ', אשתי, היא קיבלה שריטה רצינית. אני חושב שהיא קיבלה שריטה, היא מאוד מאוד ילדותית. אמר לו, על פי מה אתה טוען שהיא ילדותית? אומר, היא גנבה לי את כל הצעצועים בבית. נטול השכלה בכלל, בור ועם הארץ, רגע, אז מי ילדותי? היא או לא? כן, היא או אתה? מי ילדותי? זאת אומרת, הוא לא קורא את המצב נכון רבותיי, אבל אדם חושב שהכל בסדר, כי אני ילדותי, הוא לא שם לב שהוא הבעיה, אבל אדם לא שם לב, כן, אדם לא קורא מצבים, כי אתה מזכיר לי גם, היה דרך אגב חתונה של חבר'ה סעירים, כולם סעירים, מלא שערות, פה סוודר, פה עפודה, גטקס מקיר לקיר, טוב, בקיצור, אז אחד שם ישב, ונכנס, רואה שם סעירים, מה זכר, חתן סעיר, רואה שם כל האזור? אז הוא אומר לאחד שיושב שם, בוא נה איזה חתן סעיר, זה משהו לא יאומן, החתן כזה מכוער, מה זה סעיר, חבל על הזמן. אז שלידו אומר לו, זה לא חתן, זו הקלה, וזו הבת שלי. אמר, לא ידעתי שאתה אבא של הקלה, הוא אומר, לא אבא, אני אמא של הקלה. זאת אומרת, זאת אומרת, הוא לא קורא מצב, הלו, זה כן. אני לא יודע אם קורה לך, לפעמים קורה שבן אדם מתקשר לאיזה בן אדם, או שאישה יש לה קול של גבר, או שגבר יש לה קול של אישה. אני הייתה פעם איזה אחת המנהלות בסמינר, שהיא התקשרה, עכשיו, ולא ידעתי איזה מנהלת בסמינר, יש לה אפשר להזמין להרצאה. אמרתי, כן, בכיף שמחה. אמרתי, באיזה תלמוד תורתם, היא אומרת, זה סמינר. אז הייתי בטוח, זה אחד המנהלים שבסמינר. היה לה קול, כאילו אכלה קולורבי עם חולות, וחסה עם פצפוצים, משהו מפחיד, כאילו נתקע לה, ככה. טוב, לא זאת, אז אמרתי שמה, בהצעות אשתי מטפלת. תודה רבה לך, כבוד הרב. טוב, שמע את אשתי גם, כן, מה אתה רוצה, מה אתה צריך, כן, איפה אתה מטפל בזה, אתה רכז? אז שהיא אמרה לה, לא, אני הרכזת. אשתי אומרת לי, הפתחן. אמרתי, מה צריך, תודה, כאילו, את לא חושבת, מה את מפילה את זה עליי? גם את לא קלטת, קול של גבר, בסדר, זה בסדר, יפה.
ויש נשים עם כל שישה, בדרך כלל יש כאלה, יש גברים שיחה עם כל שישה, כן? זה כמו אומר שזה כביכול זה, סימן לא טוב, סימן איילונית וזה, אבל זה לא עד כזה כך קריטי, כן? ואם אתה לא קולט, למשל הילדים החסידים, נכון? שיש להם כל איזה פעמונים, עד שהוא גודל ואז יש לו קול של קיגל, כן? אבל שהוא כזה קטן, לא שהוא קטן, שהוא קטן, כמו קול של אישה, וואו, זה משהו מיוחד, פשוט צריך לשים טיפה את האוזן יותר ולקלוט, הלו, זה לא אישה, זה ילד, זה לא ילד, זה אישה, או שזה לא גבר, זה אישה, זה לא אישה, זה גבר, לקלוט מצב. וואי ורבותיי, יאי יאי, באמונה, באמונה, באמונה. מה העבודה שלנו באמונה? לקרוא את המצב. קרא את התמונה, אתה לא קורא נכון. ולזה אומרת הגימור, אומרת הגמרא, מסרת, מסרת, מסרת. סנהדרין דף זין עמוד א', שבת למד א', עמוד א', שלוש מקומות בזוהר, מקץ ויחי וגם בקיצור, שם כתוב. שם כתוב שאחת השאלות זה נסעת ונתת, אני מעריץ אותו. אחת השאלות זה נסעת ונתת באמונה. נכון? קבעת עיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה. כן, אז אחד ברסלב פעם אמר לי, אתה יודע מה זה הפשט, נסעת ונתת באמונה? זה הולך לשלום בית. אמרתי לו, זה קשור לשלום בית. הוא אמר, שואלים את הבן אדם ביום דין, נסעת אישה, נתת לה את הוויזה באמונה, או שלא נתת? כן, שאלת אותו, מה קנית, מה עשית, איזה אחד, גנבו לו את הוויזה, בא אחרי חודש. אומרת לו, אם הוויזה תגיד מתי נגנב לך, הוא אומר חודש שלם, היא אומרת חודש שלם ועכשיו נזכרת, הוא אומר בינתיים הגנב עשה פחות מאשתי, שאתה בא עכשיו הולד, כן? בינתיים עשה פחות מאשתי והכל בסדר. הייתה איזה אישה כאן יצאה לקניון, היא אומרת לבעלה, צריך משהו? הוא אומר כן, מה? שלא תלכי, זה מה שאני צריך, כן? קיצר, בלגן שלם, שתי עגלות, אם המעלה הוא מחזיר, יהיה עגלה והוא מחזיר. אני ממשיך הלאה, מוריי ורבותיי, האמונה זה לקרוא מצב, לדעת הקריאה של המצבים, ואם אנחנו נכנסים באמת לעומק של הדברים טוב טוב, ואנחנו נראה שכל הפסח זה עבודה של אמונה. ובני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה ממינה. ומסתם עולם הגמרא אומרת שמה שואלים את האדם ביום דין, נסעת ונתת באמונה, אתה פשט הכוונה עבודה, עבדת כמו שצריך, לא היה קומבינות, לא עניינים, הכל ישר, הכל גלט, הכל חלק, מצוין. אבל מוריי ורבותיי, רבנו הקדוש רב ברוך בר, כן, מקמיניץ אמר, נסעת ונתת באמונה, ישאלו את האדם האם עשית תרגילים באמונה או לא. נסעת ונתת באמונה, כן, שיש משא ומתן, זה כמו בהלכה, הייתי ו, כן, אתה שמע, ואם תאמר, ויש לומר, זה נקרא משא ומתן, משא ומתן הלכתי, משא ומתן בגמרא. שאלו את האדם ביום, עשית סוגיה מהאמונה, האם הפרת את החיים, את הסוגיה של החיים, הפרת לגמרא, נסעת ונתת באמונה, האם חיית באמונה כל כך במשא ומתן? מוריי ורבותיי, זוהי הנקודה. הנקודה היא שהאדם צריך לקחת פרויקט את האמונה של החיים שלו. ולמה? כי באנו לעולם, מוריי ורבותיי, בשביל הניסיון הגדול של האמונה, כותב התולדות יעקב יסמי בולנה. כל אדם יש בחיים יש ניסיון גדול, שכל הספרי מוסר וכל הדרשות שהוא שומע וכל המהלכים שהוא רואה זה הכל של להגיע לניסיון הגדול. יש ניסיונות קטנים שהם כביכול ההתחלה, כן, מה שנקרא סטאז', הסטאז', כן, הוא מזכיר לי, היה איזה שטחן אחד שהיה צעיר, הוא רצה לעשות סטאז', הוא רצה לעשות גילות שטחן רציני, אז הוא בא לזה שטחן אחד גדול, שהשטחן הוא היה תותח, שטחן, מה זה חווה לדבן, כל פקק מארגן לו בקבוק, עוד לי מארגן לו סמרטוט, תותח, קיצור, אחד תותח. אז הוא בא לשטחן, השטחן הקטן בא לשטחן הגדול, הוא לא שמע, אתה חייב לעמד אותי, איך אתה עושה את זה? שמע, אני גם רוצה להיות כמוך, שאתה תופר שידוכים וכולי, איך אתה עושה את זה? אמר, טוב, אני עכשיו מדבר עם איזה אבא של חתן, רוצה לתפור לו איזה קלה. די יושב לידי, מה אני אומר אתה מנפח? מה אני אומר אתה מנפח? מה אני אומר אתה מנפח? אמרנו סגור, אין שום בעיה. טוב, בקיצור, אתם יודעים שידוכים אוהבים לנפח. טוב, בקיצור, יושב מול אבא של החתן, מגיע אבא של החתן, אומר לו שולם עליכם, אומר לו אתה מוכן לנפח? כן, כן. שולם עליכם, יש לי בשבילך קלה צדקת. הוא אומר, צדקת, חבך על הזמן של הזקן, חבך על הזמן. מה זה, חברותה של הרבנית קניאבסקי, זה צדקת? יפה, יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. וגם אבא שלה צדיק גדול. צדיק זה, אבא שלה לימד את החזון איש בתלמוד תורה. חבל על הזמן, חבל על הזמן. וגם אבא שלה עשיר גדול. זה עשיר זה, הוא אומר, זה עשיר. רוטשילד שנסגר בכספת, הלך להחזיר לו את החובות, חבל על הזמן. יפה, יפה מאוד. אומר, יש בעיה קטנה, יש לה נקודה קטנה ליד הפלולה. אומר, זה פלולה, אחי, זה הר תבור. כן, איצור. צריך לדעת מה לנפח, כן, צריך לדעת איך לנפח. צריך לדעת איך לקרוא, מה לנפח, מתי לנפח ואיפה לנפח. פה מוריי ורבותיי היסוד, נסעת ונתת באמונה, תחיה באמונה, קח את הכל באמונה, ברגע שבן אדם חי באמונה והוא נושם את האמונה הוא מצליח, רבי ישראל. איך כתוב שם, אתם יודעים, הרבה אנשים, אתה שואל אותו מה קורה איתך, הוא אומר קשה לי, קשה לי, לא מסתדר. מה, החובות, החובות, כתוב רבנו הבן ישחי, חוב בגימטריה, כמה זה חוב בגימטריה? כמה זה חוב בגימטריה? 18. כמה זה טוב בגימטריה? כמה זה טוב בגימטריה? תודה רבה. טוב בגימטריה זה 17. מה ההבדל בין טוב לבין חוב בגימטריה? אחד. מה ההבדל בין אדם שטוב שמרגיש אדם טוב לו, אדם שמרגיש שחוב לו? מה ההבדל? אחד. אדם שיש לו את הקדוש ברוך הוא זה טוב, ואדם שלא מרגיש את הקדוש ברוך הוא שאין לו את האחד זה חוב. אז זה אמר דוד המלך, אין עושה טוב אתה לא מרגיש טוב, אין גם אחד, אין לך את האמונה. אם היה לך אמונה נשמע היית מרגיש טוב. אין עושה טוב, אין גם אחד. אם אין לך טוב אתה לא מרגיש טוב, דע לך אין לך אמונה. כי אדם שחי באמונה אין לו שום רע, אדם שחי באמונה הכל בסדר. אצל אשכנזים
יש מילה שנקראת גיוולט. מכירים את המילה גיוולט? כן, מה שעשה ביבי עכשיו, גיוולט בחירות, כן? גם דרי עושה, דרי יודע לעשות את הדברים יותר טוב מביבי, יותר חזק, יודע לעשות את זה, חבל על הזמן, טוב, טוב. ובסייעתא דשמיא, רבותיי, אל תדאגו, התנועה הקדושה תצליח. אני רואה כאן את ברא נזר ישראל ותפארתו. רבותיי, אדם שעשה במסירות נפש, הדברים שלו לא בטלים. לא בטל לעולם. הגמרא אומרת מסרת, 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 מסרת שבת. קל"א עמוד ב', אומרת עמוד א', סליחה, אומרת הגמרא, שעשה נוכרי אלימות, רק אם עושה שלל רב, אומרת הגמרא מסכת שבת, כל מצוות שקיבלו עם ישראל בשמחה, עדיין עושים אותם בשמחה. רבותיי, מה פשוט עדיין עושים אותם בשמחה? כל מצוות שעם ישראל קיבלו בשמחה, עושים בשמחה עד היום, מה זה עדיין? מה זה המילה עדיין? מה המילים הללו עדיין? שאלה ברורה, רבותיי? שאלה ברורה שאני אחזור. קח שלוק מהחבושים. אני חוזר, שומע אחי ועובדיה ככה, כל מצוות שקיבלו בשמחה, אומרת הגמרא, עדיין עושים אותם בשמחה. מה פשוט עדיין, רבותיי? מה פשוט עדיין? תגיד, כל מצוות שעם ישראל עושים בשמחה, תמיד זה משאיר משום מה, מה זה עדיין? מה זה המילה עדיין? אומר אחד הסופר, הרי למה ברית מילה, ואיזה מצווה מדובר שם על ברית מילה? למה ברית מילה ביום השמיני רבי ישי? גמרא מסכת, נדע למד א' ומד א', אומרת הגמרא, למה הילד נימול ליום השמיני? שלא יהיה כל העולם שמחי ואבי ואמו עצבים, כי על פי הגמרא הקדושה והתורה, על פי התורה, אישה אחרי שבעה ימי לידה היא טהורה לבעלה, ואז אפשר להעביר את הילד מיד ליד, עכשיו עליהם סכומים, ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנוגה, שולחן כיסא, שולחן תפירה, פריג'ידר, ספה, מדיח, עליזה, אפשר להעביר חופשי, אין שום בעיה. בגלל זה, שמחכים שהאישה תהיה טהורה, שאז גם הבעל יהיה שמח, וגם אישה שמחה, שלא נמצאים כביכול ברחוקים, בפרט על פי הגמרא במסכת שבת. סמך ה' עמוד ב', הגמרא שם אומרת, שלמה נקרא נידה מנודה, כן, אומרת הגמרא לגמרי. הם לא נוהגים בזה, היה כמה עדות, אצל האתיופים למשל, כן, ככה נהגו רב עוזר כותב בשבט הלוי, שהם מנדים כי בזמן הזה כביכול יושבת באוהל לבד, לא יודע, גם בן ישחי, בן ישחי היה אוכל חולין בטהרה. היו עושות את האוכל או ילדות שלא הגיעו זמנה לראות, או מבוגרות שכבר לא רואות לגמרי. זה היה חולין בטהרה, הבן ישחי הגדול והנורא. בקיצור רבי ישראל, אז מה הטעם שהילד נימול לשמונה ימים? מה הטעם? טהרה היום. אחרי שבעה ימים יש טהרה, מה פתאום? היום מחכים הרבה זמן עד הטהרה, נכון? אז אולי נבטל את הברית מילה לשמונה ימים, ונגיד שהילד ימול, כן, ל-33 ימים, או ל-40 יום, או ל-80 יום של הנקבה, נכון? אולי נעשה ככה? אומרת הגמרא, לא, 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 זפשה, תמח את הסופר. כל מצוות שעם ישראל קיבלו בשמחה, אף על פי שהתבטל הטעם, עדיין, גם היום שאין דתם, עדיין, גם שבטל טעם, לא בטלה המצווה. עדיין עושים בשמחה. עדיין, גם שבטל הטעם, לא בטלה תקנה. אפילו שבטל, כמו שכתוב ביורד דעה בסימן קצ"ד, אבל עדיין לא בטל. רבותיי, הרבה אנשים אומרים שמרן נפטר, הוא קבר את ש"ס איתו ביחד. עד כאן דברי המאה ארצות. עד כאן דברי המאה ארצות. כי מרן חי וקיים, מוריי ורבותיי. מורנו ורבנו. הייתי איתו בהליקופטר. מתי? היהודי הזה נתן את דם נפשו. תמצית חייו! אתם יודעים כמה שעות הבן אדם השקיע? המלאך הזה השקיע על הדבר הזה שיהיה עוד מקוואות ועוד תלמודי תורה ועוד ישיבות ועוד זה. גם זה בעיה של שרידה. לא, אני בניתי סוכה וש"ס לא עזרו לי. מה זה קשור, צדיק תגיד? למה? אמרו, שים בוזגלו בקלפי? מה אתה עושה זאת? אם הצליחו, התנועה הזאת היא למען התורה הקדושה. בין היתר, לעזור גם לציבור. אבל אם ידידי, עזרו לך, זה לא משהו אישי, לא משהו אישי. זה משהו דומה, ואם זה אשכנזים אז גם התנועה של התורה שלהם. בקיצור רבותיי, ספרדים שיצביעו ש"ס, אשכנזים ג', אני רק רוצה להגיד, בלי פוליטיקה רבותיי, רק רוצה להגיד, יהודי שיש לו כיפה על הראש צריך לשים למפלגה דתית, למפלגה שיש בה דת. מה שצריך לעניין אותנו רבותיי זה המצווה, פוליטיקה זה מסריח, אז לפחות את המצווה נכוון. איך אומר הרב עמרם יוסף? נכנסים לקלפי, סותמים את האף, לוקחים את הפתק ש"ס ובורחים משם כעוד נפשו בו. זה מסריח שם, הקלפי, זה מסריח, זה מסריח. זה כנסת, הסת מרעה בכמה היה צועק. לכן רבותיי, אנחנו לא עושים פוליטיקה, רק מצוות. בקיצור רבי ישראל, אני חוזר הלאה. מה שלא יהיה, אני ממשיך הלאה באמונה רבי ישראל, ממשיך הלאה את האמונה. אז אומרת שם הגמרא, נסעת ונתת באמונה. נכון, נסעת ונתת באמונה. אז אני אומר שוב פעם, יש גוואלד. גוואלד, מה זה גוואלד ביידיש? מה זה גוואלד ביידיש? איך קוראים לגוואלד ביידיש? קטסטרופה. ואיך אומרים חבל על הזמן ביידיש? גוואלדיג. מה זה גוואלדיג? נפלא מאוד. כאילו קיטן טרחצן מורטן טרחצן בכטן טרחצן. חסתם? כאילו גוואלד זה רחמונא ליצלן, מלח מים שיקצת ריקצה מיקצה זה גוואלד. וגוואלדיג זה וואה, זה נפלא. רבותיי, מה ההבדל בין גוואלד לבין גוואלדיג? מה ההבדל? י"ג. מה זה י"ג?
ואז את גיבה בסבר, נו, ומה זה 13? אחד. א', יפה, אתה צודק. א', כמה זה א'? אחד. ח', כמה זה עם הגננת רותי על השלום? ביחד 9. ועוד יש לנו כמה יש לנו אחרי זה? ד', ביחד? 13 מחילה. יסה לנו יודרים על... מה זה י' ג' אחד גימטריה? ההבדל בין גיוולד לשם ישמור לבן אדם שמח גיוולדיג זה י' ג' זה אחד, זה הקודש ברוך הוא. יהודי שחי אמונה, הוא בחיים לא עצוב. גם כשמדברים לו באמצע הרצאה ומפריעים לו כבר בלי סוף, זה כמו תחנת מוניות, הוא לא עצוב. וגם כשלא מקשיבים עכשיו שהוא מדבר, זה לא עצוב. כי הוא יודע שכל מהשמיים, שאם היה לו יראת שמיים דבריו היו נשמעים. זה הפשט רבי ישראל. אנחנו ממשיכים הלאה. מה הכוח של אמונה? אני רוצה להיכנס איתכם, מוריי ורבותיי, להגדה. איזה משפט אחד בהגדה שילמד אותנו, מוריי ורבותיי, מה זו אמונה. אני אתן לכם וורט, וורט נפלא, וורט יפה. שימו לב טוב, מעשה ברבי אלעזר, רבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע ורבי עקיבא, שהם מסובין בבני ברק. מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו התלמידים ואמרו להם רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. עד כאן מובן, אגדה פשוטה, הכל כתוב וכל מפורש, אין שום קושיה. אבל רבותיי, יש פה קושייה עצומה, ואני אתן לכם מהדגמה, אתם יודעים שאני אוהב להוריד וורטים יפה, שזה יהיה חי, שיהיה נושם, חזוני שומר, איך יודעים אם הבן אדם למד טוב, אם הוא יכול להסביר את זה לסבתא שלו. סבתא, את שומעת? מה אתה אומר? סבתא, את שומעת? חזוני שכותב כך וכך. יפה, חזק, יצ'קוייך. אם ככה אמרה לך הסבתא, מצוין. אבל אם הסבתא לא הבינה, אז כנראה שגם אתה לא הבנת. צריך לדעת איך להוריד את הדברים. אה, כותב החזוניש. מוריי ורבותיי, אם הסבתא מתקשרת, כן? איזה שתי סקנות ב-119. הרופא אמר להם, טוב, שיהיה לכם יום נעים, כאילו יום אחרון. לכו קצת בספסל, תשבו, אתם יודעים, אתה אוטוטו כביכול מחזירים ציוד. אתם כבר בחניון, רק תקות חסר, כאילו. אז יש עוד. טוב, אחרי זה 3 שעות שהם יושבות שם, אז אחת שאלה את החברתה, ברטה, את מריחה פה ריח של נבלה? ברטה. ברטה, ברטה, ברטה! ואז הבינו איפה הגיע הריח של הנבלה, רחמנא ליצלן. קיצור, רחמנא ליצלן, השם ישמור ויציל. והנה מוריי ורבותיי, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. הרב אליושיב, הרב עובדיה מרן, זכר נזר ישראל ותפארתו. הרב מרדכי אליהו, הרב כדורי, הרב ווזנר, כל האדמו"רים, הרב שטיינמן, כל האדמו"רים יושבים ביחד בליל הסדר. וואו, איזה ליל הסדר, איזה ליל הסדר, אחי, אתה נופל, איזה ליל הסדר. מה זה, כל הרבנים שהם מחבלת שומרים, אלה שבאורות, זה רבנים לפנים, אחי. באו שם רבנים לפנים, אחי. איזו, ובאורות, גם הברסלב באורות. אתם יודעים מה, איזה ברסלב אחד היה באורות, מה זה באורות, חבל על הזמן. אתה שבועיים חזר בתשובה והוא עושה אורות. הלך לרב שמעון בר יוחאי, אמר, רשב"י, רשב"י, תן לי ישועה, רשב"י ישועה. רשב"י, אני מבטיח לך, אם אתה מושיע אותי, אני מזכיר אותך בציון של רבנו בראש שנה, תאמין לי. כל כך אש על ברסלב, אתה מבין? שאמר לרשב"י, אם אתה מושיע אותי, אני מזכיר אותך אצל ראש השונה. ראי ורבותיי, ממשיך הלאה. שימו לב, שבים כאן גדולי עולם, פתאום באים קבוצת אנשים חצופים, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, חצוף, עס פנים, כנב, חונרה, נבנה. יושבים כאן הרב אליושיב, הרב עובדיה, ועוד צדיקים. פתאום באים התלמידים, חבר'ה, הגיע עוד השחר, הגיע הזמן. חוצפה, קודם כל זה היה בבני ברק. מי מתפלל בבני ברק בעלות השחר, תגיד לי? זה קושייה עצומה. לא מצאתי אף אחד שמתרץ את זה. אף אחד לא התעורר בזמן לתרץ את זה, כן? הנץ מתחיל ב-9 בבני ברק. זה נץ הנראה. נראה לך זה הנץ, אחי. 9-10. רבותיי. דבר שני, תגיד לי איזה חוצפה, אני הייתי בהלוויה של הרב יעקב יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, מרן זצ"ל דיבר בהלוויה, הוא דיבר. והוא דיבר, אך, איך הוא דיבר. מוריי ורבותיי, והיה שעתיים לפני שבת, היה שם איזה אחד אמר, אמר, מחילה, שבת עוד מעט, מה קורה חבר'ה? עכשיו מרן מדבר. בא איזה אחד בעל תשובה מרניסט, תפסתו. אתה גבר? דבר עוד מילה. קובר אותך בקבר של הרב יעקב, הוא כבר יסתדר. תגיבו לדבר מילה, דבר אחי, דבר, דבר, קובר אותך פה אחי. הקדוש ברוך אמר שם תהיה גבורתכם, אני אומר פה תהיה גבורתך אחי. אני, יותר חידוש. מי יכול לדבר? לא יודע אם סיפרתי לכם שהיה איזה חבר שלי אחד, סטלבטן כזה, הלך לבית הכנסת של חסידים. 22:00 בליל שבת.
אמר אשתי שאמרו לו הרבי עדיין לא עשה קידוש. אמר הרבי עדיין עשה קידוש, אמר כן, הרבי שלנו כבר מ-5 בצהריים לא אכל מהתפילה, החורף, הוא לא עשה קידוש. אז הוא אמר להם בסדר, הרבי לא נראה רע, יש לו מחסני רזרבה, כן בסדר. הוא אומר לא סיימתי את המשפט, זרקו אותי מקומה ראשונה. מי יכול, אצל חסידים בכלל, אתה יודע, הגבה יושב עליך, זהו. לשבת, לקום ולגרד, זהו. לגרד מהרצפה ונגמר הבן אדם. אז יש פה שאלה קשה. שבים רבי אלעזר, רבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר, רבי עקיבא, רבן גמליאל, רבי טרפון. מסובב בבני ברק, פתאום כל החוצפה, רבותיי על המחילה, הגיע הזמן. מה זה חוצפה? מה זה חוצפה? אומרים ורבי, אתמול שלחתי לרב חיים. מה פעם רב חיים רבי? לא, לא רואה אותו. לא היה כנראה. שבוע שעבר. שלחתי לו מכתב אתמול לאיזה פאקס, איזה בן אדם, אחד עשה בלגן קצת. עשה בלגן. התלוינו אליו למשטרה. ואני שאלה את הרב חיים רבי, אם עשו טוב או לא טוב. הוא עושה לי זיק. אז הוא רושם לי ליאור, אני שמה? אני מתפלל על אנשים כאלה שימו טוב. הם עושים משפחות, שימו תגיד אמן. אנשים כאלה חצופים, אסור לרחם עליהם. אומר, אסור לרחם על אנשים כאלה. אדם שהורס משפחות. קיצור, מוריי ורבותיי, אנשים כאלה חצופים, רבותינו, זה גדולי ישראל, רבי עקיבא, רבותיי, 24,000 תלמידים. רבי יהושע, רבותיי, בורסין שלומד את ביתה. רבי טפון, אריך בדורו. רבינו אריזה אומר שהוא היה ארוך במוחין, היה לו מוחין ארוכין. רבי טפון. רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כיוון 70 שנה. וידוע בשקדור רבינו אריזה שהוא היה גלגול של שמואל. של 18 שנה ועוד 52 של שמואל, מה זה ביחד? הוא היה ניצוץ שלו, 52 של שמואל שנפטר, ו-18 שנה שהוא היה חי, כמה זה ביחד? 70. הרי אני כבן 70 שנה, לקחתי את זה משמואל. שמואל, איזה קדושה. באים החצופים האלה, רבותינו, מי אתם בכלל? מי אתם בכלל? מוריי ורבותיי, יא יא, איזה וורד יש פה. יש פה היום וורד, מוריי ורבותיי, יא, אבל לפני הוורד הזה אני אקדים קושייה חזקה, קושייה עצומה. פרשת מצורע. מה עושה המצורע שמביא את הקורבן? עושה תגלחת, עושה תספורת של הרב גלזר. חבל על הזמן, כנראה בגלגול הקודם הבאתי קורבן ומאז כנראה. רבותיי, יש פה צריך עיון. מה העניין לגלח את הראש? וכתוב במשנה ברורה בסימן תקל"א שבכל המועד אם אדם בעל תשובה רוצה לספר את עצמו שהוא חזר בתשובה ורוצה לספר את עצמו בגלל תשובה, פעם בעלי תשובה חוזר בתשובה מגלח את כל הראש, כמו המצורע, שמצורע דומה לעבודה זרה, ואדם שהיה כביכול חילוני אז כמו עבודה זרה, אז לכן הוא מגלח, מותר אפילו שאסור להתגלח בכל המועד כמו שבת הגמרא קטן דבר עמוד א', אבל כאן מותר, ולמה? כי זה כמו מצורע שעושה למען תשובה. רבותיי, מה העניין בשערות? אז יש גמרא בסרט נדרים דף ח עמוד א' שמספרת על אותו נזיר שהיה בדרום וכולי, שהשיער זה יפה, אז כביכול האדם עבר עבירת עם השיער. אבל מי אמר, אולי הנזיר היה לא תספור את תסוסה של אדמו"רים. מה אתה שמוריד לו גם את השיער של הזקן, ושיער של הגבות, כל השיערות? ויש כאלה חבר'ה שעירים לגמרי, גם של הרגליים, גם את כל השיערות. מה העניין בתגלחת של המצורע? שתי קושיות, קושיה ראשונה, מה שהיה שם בליל הסדר. קושיה שנייה, מה קשור למצורע? מוריי ורבותיי, אני מתחיל לתירוץ בתוך האגדה. מה נשתנה הלילה הזה, מכל הלילות, דידי די די, דידי די די דם, שבכל הלילות, שער הכות, בשער הכות, מדבילים פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים, שבכל הלילות, אנחנו יושבים בין יושבים, אנחנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, והלילה הזה, הלילה הזה, כולנו מסובין, נאי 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 נאי, יש אגוז, יש אגוזים גם בליל הסדר, כתוב במרן. רבותיי, תשמעו טוב איזה יופי, כולם מסובין. מה הפשט כולנו מסובין? אז הפשט הכוונה שחייבים לעשות בארבע כוסות ובארבע קסטות וכולי. אבל רבותינו בעלי המוסר מביאים בשם רבנו החפץ חיים, וראיתי את זה גם בשם ספרי החסידות, אם אינני טועה, רבי חס מקוריץ. אומר שמה נשתנה הלילה הזה, הלילה עצמו לא השתנה. פתחו את החלון בליל שבת, לא הזאת, הבא, בליל הסדר, תגיד לי אם הלילה השתנה, לא השתנה. הלילה אותו לילה, לילה, הלילה אותו לילה. הגויין אומר על פי המדרש שאותו לילה היה מור הקודש בוך הוא העיר להם בעמוד הנש כל הלילה.
אז כביכול הלילה זה נהיה יום, לכן מה נשתנה הלילה הזה שהלילה נהיה יום? זה אומר הגוען. אבל רבותיי, אנחנו פותחים את זה הלילה אותו לילה, אז מה פשוט, מה נשתנה הלילה הזה? אומרים רבותינו בעלי המוסר, מה נשתנה הלילה הזה? הכוונה הגלות הזאת. הגלות נקראת לילה. הדור שלנו נקרא לילה, וזה אומר את הגמרא מסכת חגיגה, דף ג' עמוד א', כל הלומד תורה בלילה שכינה כנגדו, והבעל שם טוב הקדוש אמר, זה מי שלומד תורה בדור שלנו בלילה, זה נקרא הדור שלנו שכינה כנגדו. והיה פעם, חבר'ה, היה פעם, רב חיים וולוז'ין, היה לו תלמיד בישיבה, שהתלמיד אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לעזוב את הישיבה. אמר לו, רב חיים וולוז'ין, מה עם החברותא שלך? אמר כבוד הרב, הוא יסתדר, הוא ילמד עם מלכה. אמר לו, לא, אבל מה עם החברותא שלך? אמר כבוד הרב, הוא יסתדר, הוא ילמד איתו מלכה. אמר, כן, אבל מה עם החברותא שלך? אמר, הוא יסתדר, כבוד הרב. אמר, לא הבנת, לא התכוונתי לחברותא הזה, התכוונתי לשכינה, כי אדם שלומד תורה בדור שלנו, אדם שלומד תורה בלילה, מי החברותא שלו? השכינה כנגדו, מה עם החברותא שלך? מה איתה? מה נשתנה? הלילה הזה. מחילה, מכל הלילות. זה היה לי באוויר מתחילת השיעור. הוא חושב שעשה. מסתובב. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה השתנה? בעל הגודה. בעל הגודה. שואל, למה הגלות הזאת לא נגמרת, רבי ישי? למה זה לא נגמר? מה קורה עם הגלות? למה מחכים? תראה מה קרה לציבור שלנו. תראו מה קורה לילדים שלנו. וואטסאפים, פייסבוקים. אני היום קיבלתי טלפון שבית יעקב, כיתה שלמה בבית יעקב, כיתה וו. בית יעקב, לא חילונים ולא מזרחי, בית יעקב. כולם בוואטסאפ. עכשיו יש כאלה בנות של דוסים שאין להם טלפונים, אז אחת רושמת השנייה בפלאפון שלה. מספיק שיש בכיתה ארבע מקולקלות וכולם בוואטסאפ מתכתבות, היא אומרת למה לכתוב. התקשרתי מיד למנהלת. רבותיי, למה מחכים? כאילו, משיח, למה מחכה? שמה יהיה? שמה? שמה? שגם כל הדוסים יהיו חילונים? למה מחכים? חס וחלילה, למה מחכים? כמובן, שלא ידח ממנו נידח, ואדם שמחזיק חזק באמונה, הכל בסדר. אבל עדיין, רבותיי, למה משיח לא מגיע? מה הבעיה? תגידי, מה הבעיה שמשיח יגיע? כמה אפשר לקרות? והגמרא בהתחלה עשתה כל מיני תקנות. רבי יוחנן בן זכאי אומר את הגמרא, עשה מלא תקנות עד שיבנה המקדש, שלא תשתכח תורת זה, שלא תשתכח תורת זה, שיבנה המקדש, מאיתיים ומאיתיים, יבנה המקדש במהרה בימינו. אבל עדיין לא מגיע, ריבונו של עולם, לא מגיע, ריבונו של עולם, מה קורה? למה הוא לא מגיע? מה הבעיה? מוריי ורבותיי, בעל ההגדה שואל, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? למה הגלות הזאת, הגלות הראשונה שהייתה לילה, 70 שנה, נושאנו? למה הגלות האחרונה קשה מאוד, למה? מה נשתנתה הגלות האחרונה מכל הגלויות שהסתדרנו איתה? מה נשתנתה? אומר בעל ההגדה, אני אגיד לך בדיוק למה. מי שלא התפעל בנך, שבנך האחרונה, עכשיו בחוץ. רבותיי, הגלות האחרונה. מה השתנתה הגלות האחרונה מכל הגלויות? אומר בעל הגדה, אני אגיד לך. אתם יודעים, בכל שבת יש דיני מגבל? מכירים דיני מגבל בשבת? לש, יפה מאוד. יש דין שאסור לקחת קמח עם מים ולגבל. מגבל, תולדה של לש. אבל יש קמח אחד שאין בזה מגבל מהתורה. מה זה קמח סובין? אומר רש"י, למה קמח סובין אין בזה בתורה? כי הוא נפרד, הוא לא מתגבל. הקמח סובין, הוא לא מתחבר. כן, אכלתם פעם לחם קמח מלא? אתה אוכל את זה כאילו, זה ספוג עם גרעינים. נכון? ככה אתה מרגיש. מה שרח ספוג, מה שלא גרעינים, ככה אתה מרגיש. וזה בריא, כאילו, תאכל את זה, לא תמות אף פעם. רק מעצר. אה? רק מעצר. טוב, ברור לי שזה יותר בריא, כן? והנה מוריי ועבדי, הרב דוד יוסף טוען שהיום אפילו קמח לבן וקמח שחור, כתוב בשולחן ערוך, שקמח לבן יותר טעים. הרב דוד יוסף אומר שהיום דיני קדימה זה בקמח מלא. למה? כי היום הוא יותר יקר והיום מחשיבים אותו יותר. החידוש של הרב דוד יוסף בהלכה ברורה, כמה הוא כותב? יותר, מסתור, הוא אומר, ודאי, הוא אומר, ודאי, זה יותר יקר, הוא אומר, ויש כאלה שהם הרבה יותר טעימים גם, אז ודאי שזה ככה. קיצור, מוריי ורבותיי, הסובין, מה קורה לסובין? סובין מה הוא? מה הסובין אמרנו? מה הוא לא? לא מתגבל, הוא נפרד. אומר בעל ההגדה, אני אגיד לך למה אתה לא נושעת. שבכל הגלויות היה מחלוקות בעם ישראל, אבל לא כולם. היה כאלה יושבין ביחד, והיה כאלה עם מחלוקות בסובין. אבל הלילה הזה, בלילה הזה, בגלות האחרונה, אתה יודע מה היום ונורא כאן?
שכולנו מסובים, כל אחד יש לו מחלוקת, זה עם אשתו, זאת עם בעלה, זה עם החבר, זה עם השכן, זה עם הדוד, זה עם ההורים. הלילה הזה הגלות מתארכת בגלל שכולנו מסובים, כולם בהפרדה, כולם נפרדים. ופה מתחילה השאלה להיות קשה ביותר, למה זה ככה? למה יש שם בעיות שלום בית כל כך קשות? שהרבה שנים לא היה כאלה דברים. תסתכלו מוריי ורבותיי, בתי דינים מפוצצים. אחד התלמידים שלנו הלך להתגרש ערב ראש שנה, לפני כמה שנים. אמרתי לו, היה אנשים שם? אמר לי כבוד רב, ערב ראש שנה 35 זוגות, 35 זוגות מחכים לגט, יום לפני ראש שנה. למי הזמן להתגרש ערב יום הדין? 35 זוגות, לכבוד השנה החדשה. לא מובן מה שהולך כאן. רבותיי, מאיפה זה מגיע? מאיפה מגיע ההפרדה? זה הפשט. על זה גדולי ישראל דיברו כל אותו הלילה ביציאת מצרים. איך נצא ממצרים? איך נצא? שהם מסובין. מה זה מסובין? הם הבינו שיש איזה משהו שקשור לסובין. הם הבינו, לכן הם היו מסובין. בדרך אגב, זה על פי המקורות, זה צומת מסובין, שם הם היו. הבני ברק שהיו מסובין, צומת מסובין. שהם מסובין בבני ברק. רבותיי, על מה הם דיברו? יציאת מצרים, איך נצא מהגלות הזאת? איך נצא מהגלות? איך נצא? צריכים לעשות משהו מיוחד, משהו שיראה לעם. עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, פתאום רגע, שני. יש פה רבי עקיבא, רבי דפון, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, כל אחד, זה ראש החסידים, זה ראש הליטאים, זה ספרדי. והספרדי אמר לליטאי, רבותינו, והתלמידים הליטאים קראו רבותינו גם לספרדי, ושניהם קראו גם לחסידי קרא. אמרו גדולי ישראל, אופה, רבותינו, כל התלמידים כאן קוראים רבותינו, זאת אומרת שיש אחדות בין הרבנים, זאת אומרת שבין הרבנים יש אחדויות, רבותינו, אם ככה יהיה בין התלמידים והרבנים, הגיע הזמן ששחית, הגיע הזמן קריאת שמע, הגיע הזמן הגאולה. מה נשתנה הלילה הזה? רבותיי, עכשיו תבינו טוב, המצורע, הרי למה המצורע? איזה עבור נעשה המצורע? העבור הכי גדול. אתה אומר לכם שהגמרא מספרת שהוא עשה הרבה עוונות, הגמרא אומרת, אחד מהם לשון הרע. הגמרא מסרת דרכים דדבר, אומרת הגמור, למה בעל מצורע מביא את הציבורים? יבוא הציבורים של פטפטות כרגיל משהו מתפט, הוא יפריד בין איש לרעהו, ולכן בדד יישב מחוץ למחנה מושבו. הוא יפריד בין בעל אישה, בין איש לרעהו, ולכן בדד יישב מחוץ למחנה מושבו. מוריי ורבותיי, למה בן אדם מדבר על החבר שלו? למה אתה מדבר על החבר? מה יש לך לדבר על החבר? מה הוא עשה לך? לא, הוא מפריע לי, לא, הוא מציק לי, לא, הוא יורד לי לנשמה, לא, הוא יורד לי לחיים. חפץ חיים כותב שאסור לבן אדם לשאול בעל אומנות על בעל אומנות חברו. כן, שואל בן אדם שזה, קיים את אלה, שבאים לך לנעליים. והוא לא מוצא, הוא אומר, שמע, יש פה עוד חנות נעליים אולי. אתה בא לבעל הבית, אומר לו, יש לך נעליים? הוא אומר, בוא ג'ונם, איזה נעל נושא יש פה. מה נושא יש? מודד, אין על. לא במידה שלי, לא נולד. יגדל. מה זה יגדל? מה זה תינוק? לא, זה חוק נעליים. כאילו, הלכה לו שם מסנדל. גודל ג'ונם. דוד, לא מסתדר לי. יש פה איזה חנות נעליים אחרת שיש להם את המידה? הוא אומר, יש פה עוד. זה נבלה זה. רושק אותך, נשמה מוציא לך. נשמה מוציא. אמר איזה אחד שהתגרש. אמרו איזה אחד, מתגרש בעל רב שלו, אמר לו כבוד רב, התגרשתי. ועכשיו הרב ברך אותי שאני באמת אזכה לזיווג בשורש נשמתי. אמר לו, מה, הראשון לא היה בשורש נשמתך? הוא אומר, זה לא השורש נשמתי, פשוט תציל את הנשמה מהשורש, ככה הוא אומר. קיצור, רבותיי, מה שלא יהיה, שימו לב טוב. פה נכנסים לנקודה שהבן אדם חושב, מה הוא חושב הבן אדם? החבר מציק לי, החבר מפריע לי. אספר לכם סיפור שנביא את הדברים. חזון איש אתם מכירים, נכון? חזון איש כולם מכירים. חזון איש היה לו, לחזון איש היה תלמיד בשם רב שלמה לוין. הוא היה יהודי צדיק, בעל אמונה, משהו אחד. הוא היה בעל דפוס, היחיד. היחיד בעיר, בעל הדפוס היחיד בעיר. זה היה רב שלמה לוין. היה לו דפוס, מוריי ורבותיי, מפורסם בכל העירה. יום אחד הגיע בעל דפוס אחר. הגיע בעל דפוס אחר. זה קרה לו, הוא חשב שהוא בא לצעוק עליו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, תשמע טוב, קודם כל תודה רבה, מודה לך שהגעת. דבר שני, תשמע טוב, פה הציבור הזה קמצנים, הם אוהבים מבצעים, כמו ישראלים. ישראל לא קמצנים, אבל מבצעים אוהבים, כן? אתם יודעים, בן אדם הרי נכנס הרי היום לאיזה מקום, הרי הכל בנוי, כן? כל הזה, אתה נכנס, היום זה הכל תת מודע.
איזה אחד בא לקרוא בסבודה, סיפור אמיתי שהיה. פרשת בראשית, והיר אלוקים את האור כי טוב, זה אוסם. שימי, מה קשור אוסם כאן? מה התברר? שהוא כתב את הספר תורה, הוא שמע רדיו. אסור לשמוע רדיו שכתבו ספר תורה, כן? הוא שמע רדיו, ואז היה את הפרסומת הידועה, זה טוב, זה טוב, זה אוסם, בום בום, זוכרים את זה? וואו, וואי, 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 וואי. אז נכנס למדת מודע. הנה, עכשיו למשל עם התחינה האתיופית. איך הם עשו יפה? ראיתם? ראית את עשו פרסומת של הבחירות. אנחנו נעמוד על התחינה, לא נוותר על התחינה. עכשיו, אני זוכר, מול בני ברק, כשאני נכנס, אני כל דבר חוזר בהרצאות ז'בוטינסקי, יראו את ה... אנחנו לא נוותר על זה ולא נוותר על זה. אנחנו לא נוותר על התחינה, מפלגת, בלי שם. אנחנו לא נוותר על זה. עכשיו, תחינה האתיופית. מה קורה לך? אתה בא לחנות אוטומטית, איפה השלט? איפה השלט? איפה השלט? הם עובדים על המוחות, תבין מה קורה? הם עובדים על המוח של הבן אדם, על התת מודע. מראה ורבותיי, הוא אמר לו, תשמע טוב, תעשה פה מבצעים, סדר פה את העניינים, הכול יהיה בסדר. אני אומר לך, תוריד מחיר פה, תעלה מחיר כאן, והוא חשב שעובד עליו. אמר, לא עובד עליך, תסתכל, אני אוריד, אני בינתיים יעלה את המחיר, אתה בינתיים תוריד, שיכירו אותך קצת, שיראו אותך, תעשה את זה, קח את זה, תשקיע פה. הוא יצא החוצה, אמר, תגיד, אתה שפוי רבנו? הכל בשליטה? לקחת את הכדורים היום? אני בא לך ליד הפרנסה ואתה זה, אומר הכל בסדר, תרגיש רופשי, תרגיש רופשי, זה בסדר. הוא אומר, בטח הוא מכין לי איזה מוקש, אבל יהיה בסדר. מוריי ורבותיי, שימו לב טוב מה שהיה כמה. חוזר הביתה, אתם יודעים, הבעל יכול להחזיק באמונה עד שהוא פוגש את אשתו. כן, אתה אומר לי, אשתך, השם יעזור, כן, ומתי אתה תעזור? הוא תמיד עוזר, שהוא מחיה יצור כמוך. הוא עשה את שלו, אם אתה בכלל חי, הוא כבר עשה את שלו. מה אתה עושה, יא בטטה, יא אפס, והיא משגעת אותו. והבעל משתגע, מתפוצץ, מתפוצץ. איזה אחד בעל הלך עם אשתו למסעדה. אתם יודעים, בישב במסעדה אוכלת, שנגמר אוכל מתחילה לחפור. פא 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 פום פא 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 פום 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 פעל על עליי. מה בסדר, בסדר, הבנתי, הבנתי. פום לא, תבין, תשמע, טוב. הוא לקח מים, שם על הפנים. אם יודע לו מה זה, הוא אומר שיהיה לך יותר קל בחפירות, כן? שקרקע היא בלי מים, אז קשה לחפור. שיש מים יותר קל בחפיר הזה. הנה אמרה, היה פעם איזה ילד אחד, שאל את אבא שלו, אבא, איזה יום הכי ארוך בשנה? אומר לה, היום שאימא שלך אומרת שצריכים לדבר. זה היום הכי ארוך בשנה. קראים איזה אישה מדברת, שתהיה בריאה. אני לא זוכר טלפון שלי עם אשתי פחות משמונה דקות. והיא בסך הכול רוצה להודיע לי שהעשה למטה. ובינתיים העשה מחכה. והיא מספרת לי, אני אומר לה, עשה ברגע, תראה את העשה, בינתיים תדבר איתי, מה הבעיה? ועל זה אנחנו מודים כל יום, לא בכדי, ברוך שלא עשה אני אישה. הנה מוריי ורבותיי, גבר זה משהו, גבר זה מלאכה בפני עצמה. הרב לסר אומר, ברוך השם שהגבר לא צריך לגדל את הילדים. היו יוצאים חרשים אלמים. אישה מגדלת, מדברת עם הילד, תראי, אישה מחליפה טיטול לילד. היא מדברת איתו תוך כדי. איזה מתוקי, איזה חמודי, מה עשית? בון ואיך אשר יצר. נעבור לאבא. יש שמן, כמה אתה אוכל? תגיד לי. לא נולדת, גמרת את כל המטרנה, אחי, בונה, חתיכת בטטה, תרגיע, סתום את הפשח, כמה אתה אוכל? יש שמן. הילד עובר לתענית שובבים. היום ונוחה. וואי ורבותיי, יא יא יא. אני חוזר שוב, חוזר שוב. אומר רב שלמה הזה, בא לבית אשתו, אומר לה, הגיע היום איזה אחד בא דפוס, אומר, שש, מחשימוי. פי, המולק, זה פי. אומר לה, מה פי? אומרת, איך הוא נכנס? זה השגת גבול. אני סתם עושה, כן, יכול להיות שאתה צדיקה, כן, אבל בסיטואציה של החיים. זה השגת גבול! והכיר את האלה? תפר אותו לדין תורה. קח אותו לדין תורה. זה מצווה להוציא לו את המעיים מהמעיים זה, חביבי. קח אותו לדין תורה. זה על פי הלוכה. תלך תנטרחץ. נגיח ברחץ. הורדת להיות? אתה מכיר את הטונים. רבותיי, אתה יודע שאני אוהב את הדציבלי. רבותיי, היום זה מצוין היום. רבותיי, שאתה אומרת לו, תגיד לי רגע. וצעקת עליו? הוא אומר, לא. דווקא דיברתי איתו, אתה מאוד נחמד. היא אומרת, אל תגיד לי כאשר תכף עזרת לו. הוא אומר, לא יגיד, את אמרת. אומרת, בעלי, שב פה בבקשה. שב פה בבקשה. עכשיו עונש, אמא שלי חודש פה.
היה איזה אחד, חמתו הייתה גוססת בין חיים למוות, הולך לבקר אותה, הוא חוזר הביתה, כשאתה אומר, נו, מה עם אמא שלי? הוא אמר, הרופא אמר שהיא תקום ותהיה בריאה ותגור אצלנו שנתיים. אמר לו, אמא שלי גוססת, הוא אומר, לא, הרופא אמר לצפות לגרוע מכל. והגרוע מכל שהיא תבריא ותהיה אצלנו שנתיים, כאילו מי שלא קלט, כן. תודה. היה איזה אחד, חזר הביתה כולו בוץ. הוא לא מה קרה, הוא אומר, קברתי את חמתי. הוא לא, אבל למה כולך בוץ? ובהתחלה התנגדה, מה אני יכול לעשות? היה שדרן רדיו אחד, התקשר אליי, רצה לעשות ככה סקר שלום בית. הוא אומר, שולם עליכם, לאן הגעתי? אמר לו, אדם. או, שולם אדם, אשתך קוראים לה חווה. אומר, וואו, לא מאמין, אומר השדרן. אתה אדם, אשתך חווה, את תגיד לי גם שההנחה שצריכם בבית. הוא אומר, כן, חמתי עכשיו הגיע, אתה יכול לדבר איתה בטלפון. אמרה לו אשתו, עונש, פה. הנה מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. היה איזה חתן אחד קנה לך מאותו כרטיס לשוויץ, אמרו לו מה קרה, הוא אומר שם אוויר עוצר נשימה. בקיצור, רבותיי, היא אומרת לה, אתה לא מתבייש? מה עם הפרנוס? הוא אמר לה, את לא מבינה בדיוק הפוך, אני לא מבין מה אתם רוצים ממני. אומר הרי הגמרא בצער, תזיין עמוד א' אומרת. וכאן פסק משנה ברורה בסימן ראשון ב' וכאן כתב בסימן ת' ק' ו' ביאור הלכה, שמאי. שבזונותיו של אדם קצובים לו מראש השונה ועד ראש השונה. אומר, אז אני אף אחד לא יגע לי בפרנסה, כי נקצב לי. אומר, אבל עד עכשיו הייתי לבד, אז הייתי אני חייב לעשות את כל המלאכה הזאת. הרי הכסף שמגיע אני אקבל, אבל אני צריך לעבוד הרבה. עכשיו זה המתוק הזה, בא לעזור לי. הרי אף אחד לא מפריע לי, והוא בא לעזור לי בעבודה. עד עכשיו אני מרוויח אותו דבר ועובד פחות. לא מגיע לו מבצעים, תגידי לי. איזה דרגות, רבותיי, איזה השגות, יואו! מי יכול להגיע לכאלה השגות? חבר'ה, הוא התחתן עם אישה צעירה יותר ממנו, והרבה שנים. אשתו הראשונה נפטרה, היא הייתה בת שההורים שלו הרי של חפצריים, אבא שלו נפטר, אמא שלו התחתן עם איזה יהודי שהייתה לו בת 26. חפצריים היה בן 20, כל העשירים של העיירה רצו את החפצריים. היו לי של רדין. ואמא בנתה על זה שסוף סוף באמת יהיה כסף. אבל האבא חורג רצה את חפצריים לבת שלו. אמא של החפצריים לא מסכימה, מה פתאום, אני רוצה כסף, מספיק. למה שאני אפול על אני? למה? כן, אני אומר לכם פעם, הייתי בוורד של פרסים. ואז שאלו את האבא של החתן, מה אתה נותן? אמרתי, ג'ונם, אני אין אותי כלום. אני יכול לתת 200 מוזמנים. וגם עוגיה, יש לי בבית עוגיות של חסדי נעמי, מתנה, בלי מחזיר. טוב, אולי אבא של הקלה, כמה אתה נותן? מה אני אומר לך, ג'ונם? מסף שלי, נחובה, נוטוף. מה פעם הייתי עשיר גדול, אבל מה? בגנב, סוטן, לקח לי בית עם בלטה. כל כסף היה שם לקח. קיצור, לא אבא של החתן מביא, לא עוד. אז הסבתא אמרה, בת בכתי, אני נופל בעני. אני אומר לכם סיפור אמיתי, כן? היא אמרה, אני נופל על אני. לא תמצא הרבה שהקלה ענייה והחתן לזה רוטשילד. או להפך, ככה. הנה מוריי ורבותיי, בקיצור, אז החפץ חיים אמר לאמא שלו, אמא, אני לא רוצה שלום בית. אני אקח אותה. היא אומרת לו, החפץ חיים, היא בת 26 ואתה בן 20. וגם, אין להם כסף, אין לנו כסף. היא אמרה, אמא, הכל יהיה בסדר, אני אתחתן שלום בית יותר מהכל. אין כלי מחזיק ברכה יותר משלום. התחתן איתה. ואמר תודה רבה לקודש ברוך הוא, הוא אומר, כל העילויים שקיבלו כסף, כמה נותנים להם? 5 שנים. ואז האישה מתרגלת ללוקסוס. היא לא רגילה לבית של אברכים. אני הרבה מסתובב בארץ, ואני מתארח בבתים של אברכים, וגם אני הייתי גר בבית של אברכים. לפני שעברתי לבית של הרבנים. הדברים עדיין לא? בדרך. כן ירבה וכן יוסיף לכולם בעזרת השם יתברך, לכם, כולנו יהיה כמה דירות בעזרת השם יתברך, בלי משכנתות, בלי חובות, כמו שאמר אביגל כהן. רבותיי, אבל אני זוכר, גם לי היה בבית, אצלי בבית הייתה לי ידית, אחת, לכל הדתות. הרי הכל יוצא, כי אם זה יוצא, איפה אתה רוצה ללכת לחדר? ומחבר את הידית, חוזר, אתה מבין? בשבת פעמים נתקעים, מחפשים את הידית, אתה יודע, אין ידיות על דתות. הייתי רושם פתק שם ליד הבית, לא להתעטש יותר מפעמיים. סכנת קריסה על הגג. רבותיי, הייתי ישן על ספה במשך כמה שנים בסלון. אשתי פרסייה, ישנה מוקדם. זה הפרסים האלה של פעם, שישנים מוקדם, חבל על הזמן. ישנה כמו תינוק של שילב.
9:30, אין לי בדרך, אני מתחיל טעיות הלילה רק באחד. אחרי הרצאות, אחרי זה, מתחיל ככה את הטלפונים, כותב, לומד, אוכל קצת. 2 הפכים. אשתי אומרת לי, איך זכיתי בה? איך זכית בי, אומרת. תמיד הייתי בעל חסד. זה מוקלט, כן, תדאגו להוריד את זה, מה זה, כן? למרות שאין לה מדיה, כן, אין לה מדיה. יש לה מדיה, כשיש לה פלאפון כשר כמו שלי, שאתה לוחץ 4-9. בקיצור, רבותיי, בקיצור, הייתי ישן על ספה, שכל חודש משהו אחר יוצא לספה, מכירים את זה? פעם הריבוד, פעם הריבוד שזה, מקלפים את זה, יוצא מזה, שם ספה, פתאום תושן הסדים. הגעתי למצב, לפני שעברתי דירה כבר, ישנתי איזה שנה שלמה, אתה יודע, אתה אומר, לא נורא, עוברים דירה, עוד עוברים, אז לא מחליפים. מזרון וקרשים, הייתי קם עם סימנים, כאילו השם ישמור ויצא, שם אותי על הגרדום, זה הייתי קם... רבותיי, ככה יוצאים גדולי ישראל. בצחוק, כן, הכל בצחוק, כן, אבל בכל צחוק יש את אמת. רבותיי, בית של אברכים, בית של אברכים. אומר הרב יצחיים, אשתי התרגלה, אבל אותם אלה שקיבלו 5 שנים קס, זה נקרא, מה זה קס? הכוונה שהאבא או החם נותן לך לגור בכיף? אומר, אחרי 5 שנים, היא אמרה לצאו לעבוד. צאו לעבוד! מה אתה חושב, פריבילגיה? כי אתה צריך לעבוד. אומר, מה, אני לומד תורה, תלמד ותעבוד ביחד, כן, תלמד בעבודה, תלמד, כן, ודאי. מוריי ורבותיי, אמר הרב יצחיים, הכל יצא לטובה. נפטרה אשתו, הוא התחתן עם אישה צעירה, אבל הוא עדיין היה עני מרוד. הוא לא רצה להתחתן עם הצעירה, גדולי ישראל לחצו עליו. אמרו לו שאסור לבן אדם לעשות חשבונות ולהביא עוד ילדים לעולם. באמת הוא הביא עוד ילדים ויצא מהשמיים, כי הילדים שלו מהראשונה מתו במלחמה. ומה שיצא לחפץ חיים זרע זה מהשנייה. והוא הודה לקדוש ברוך הוא שהוא לא יתערב בחשבונות והתחתן גם עם הצעירה. הייתה איזה 30 שנה מתחתיו. אז היא לא הייתה רגילה, הייתה אישה צעירה, והוא היה כבר מבוגר, הוא כבר היה גדול הדור. והבעל המכולת לא מביא לו בהקפה אפילו, מרוב שאני, יום אחד היא חזרה ואומרת בעל הבית, לא רוצה להביא בהקפה. חפץ חיים היה בחלון ואמר לו, יצר הרע לא תנצח אותי, איי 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 לא תנצח. הוא הסתובב לאשתו ואמר לה, ביתי, מה הבעיה, מה קרה, מה את בוכה? מה את בוכה ביתי? הייתה ילדה קטנה, היא אומרת לו, אבא, מה זה מה אני בוכה? השכנים שלנו חילונים. אשתו הולכת עם בגדים פחות מכזית. הבת שלו רחמנא ליצלן אחי, הולכת השם ישמור ויציל כמו חווה לפני החטא. הילד שלו מחלל שבת. הם מחללי שבת, עושים בלגן. וכמה כסף יש להם? אמר לה חפץ חיים, ביתי, ביתי נשמה, נשמה, תורה אין להם, צניעות אין להם, שבת קודש אין להם, גם כסף לא יהיה להם, איפה הצדק? חזק זה, חזק זה, זה אמיתי זה, איפה הצדק? אנחנו בוכים, אה, ריבונו של עולם, חזרתי בתשובה, מה קורה אחי? מה כאילו, לא, כאילו, אחי, הקדוש ברוך הוא זה גם אחינו, כן, למען אחי ורעי, מה קורה? מה קורה? אין לי שאלות על השגחה, אבל למה? מה הולך כאן? מה הולך? זה מתוק. תגיד תודה שאתה עם הקדוש ברוך הוא, זה התודה הכי גדולה שיש. אני רוצה להגיד פה לחברים היקרים, שצריכים להגיד תודה שאתם יושבים פה. יש חבר'ה, אתם יושבים שיושבים שיעור תורה? יש חבר'ה, מרוב שהם תלושים, גם לשמוע דברי תורה אין להם זכות. אתמול הייתי באיזה כנס שעשו לרפואת מישהו. יושב מולי, רבותיי, בן אדם, באייפון. הוא מחייך לעצמו, ועוד מולי, זה דגל ישראל בחמאס, זה כיפה סרוגה בסאטמר. תגיד לי, אתה נורמלי? אתה בא לעבוד על שר העבודה, תגיד לי? ואני, אתם יודעים שאני בחור מאוד עדין, מחזיק מעמד. ואני כל הדרשות עם עיניים, מסתכל על זה, מנסה לדלג עליו, והוא כל שנייה צוחק, שגר, וואו! עכשיו תקן גם שהוא מראה לזה שאלה, אתה רואה, אתה רואה, אתה רואה, אתה רואה. היה לי כזה אחד בקריית מלאכי, הייתי על כנס עם הרב יגאל כהן. אחד מולי, 1,200 איש. זה היה כנס על אמונה, אמרו לי הרב גלזר, בלי התקפות, בלי כפתורים, קח ריטלין לפני. אתם יודעים, היום הכל זה ריטלין. אם ילד לא לומד, ישר ריטלין. אז זה אומרת הגמרא מסרט חגיגה, כל הפוסקים משנתו מאכילים אותו כחלה ריטלין. ככה זה היום. ילד לא לומד, אין כוח, תן לו ריטלין, יפר. עד שביאים למורה ריטלין והכל מסתדר. רבותיי, שיהיה הלאה. דרך אגב, היה לנו בחור אצלנו בישיבה,
לפעמים צריך לתת, כן, אבל היינו בחוץ לנו בישיבה. שהרם אמר לי, בישיבה קטנה זה. שהרם אמר לי, הוא לא מוכן לקבל אותו בלי ריטלין. כך אמר לי הרם. הוא לא מוכן. אמרתי לו, טוב, תראה. נדבר עם ההורים. דיברתי עם ההורים. נדבר עם ההורים. הם אומרים לי, כבוד הרב, אצלנו זה עיקרון, אין דבר כזה אצלנו. אין דבר כזה אצלנו, לא, מה פתאום? אין חיה כזאת, אצלנו עובדים על המידות. אמרתי לו, עובדים על המידות. הוא משמונה בבוקר עד עשר בלילה איתנו, ואת עובדת על המידות? זה ציבור שיודע להעריך. אבותיי, תשמעו טוב. היה רם אחר, אמר, עזבו, לא צריך שום ריטלין, תנו לי אותו. רבותיי, משגיח של הישיבה שהוא גם רם אצלנו, אמר, עזבו אותו, לא צריך שום ריטלין, אני. תנו לי אותו. הוא תפס אותו, רבותיי, אמר לה, אתה אומר, יאללה, אתה עוזר שלי. עכשיו, כל הבעיות שלו, הוא שם אותו אחראי שלא יקל לבעיות בישיבה אצל אחרים. רבותיי, התקשרה אליי האמא, זה מי חשבן, ככה, שישה חודשים. התקשרה אליי האמא. אתמול, אמר לי הרב גלזר, אני עברתי על הקלסרים, אני, עכשיו, הוא עובד רק על פרגונים, אוהבים אותך, אתה המלך פה, אתה עוזר פה, אתה הראש כאן. פתאום מגלים שיש לו מוח, מבחנים 100. פתאום אחרי מבחנים הוא כותב תפילות. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שאני מתקרב אליו. מה זה מתוק, פתאום התפילה שלו. אני זוכר אותו בתפילה עם התפילין, אתה יודע, ככה. לא פה, גלגול של קקטוס. אתה מפרגן לבן אדם, הוא אהב באוויר. הוא אהב באוויר, רבותיי, זה פילי פלאים. היא אמרה לי, הרב, אני יושב, אני אומרת שהיא, זה עשרה, היא מספרת לי שביום שישי היא ראתה את כל הדברים, התקשרה לי אתמול. באמת יום שישי הביא את הקלסר שהוא חזר מהישיבה, קלסר של כל השנה, ואני כתבתי לו שם מכתבים, והרם שלו כתב, והמשגיח. באמת, כבוד רב, ראיתי קלסר שלם איך בונים אדם. פרגונים. רבותיי, גם אנחנו ככה. גם אנחנו ככה. תראה, רב גדול, מסיים איזו הרצאה, 1,000 איש. בא לו מישהו, אומר לו, הרב היה חזק, הרב היה חזק. אומר לו, מה? הרב היה חזק, מה? כן, לא מייני, מייני, תמשיך, תמשיך, מייני. מייני, זכותכם, זכות הציבור, לא, כן, חזק, כן. כן, כן. בעל ואישה, מחמאות. לפעמים האישה מתחננת למחמאה, והבעל תקוע. לפני החתונה רעייתי, יונתי, תמתי. אחרי חתונה סוסתי ברכבי פרודי מתי רעייתי. איך האף שלך גדל הפך כמגדל הלבנון, ואיזה שמנה נהיית אחרי לידה בטנך רמת חיטים סוגה בשושנים. אז אישה אחת באה לבעלה, כבר עדיין, נמאס לה, הוא לא אמר מי, אני תשאל לו, היא אומרת, בעלי, תגיד את האמת, מה אתה אוהב אצלי יותר, את היופי שלי או את האופי שלי? אמר, אני אוהב את ההומור שלך. איזה יופי, איזה אופי, אחי. את ההומור אני אוהב. תמיד אני אספר ואני אספר פה עכשיו עוד אחד, עוד פעם. חבר שלי טוב, בגילי, בן גילי, הוא מסתובב בכל הארץ, ההבדל ביני לבינו שאשתו חולה עליו. יכול להיות גם אשתי פשוט לא מספרת לי זה. היא רבנית כזאת קטנה צעירה עם בובו, קומה 5. יש עכשיו בבני ברק כניסה מיוחדת לבובו, דרך אגב. זה חברותה של חברת פומפה. מספר לי הנהג שלו, הם נוסעים לכיוון אופקים, היא באה איתו לכל הרצאה. מספר לי הנהג, נוסעים לכיוון אופקים, מתדלקים בתחנת דלק ופתאום הנהגת, הרבנית הצעירה מסמיקה. הנהג מסתכל ואמרה שהיא מסמיקה והוא רואה את הרב, שהרב שואל את הרבנית, אשתי כאן, מה קרה? למה את מסמיקה? מה יש? אז היא אומרת לו, אתה רואה את המתדלק הזה? כשהייתי בשידוכים נפגשתי איתו לפניך ואני כולי נרגשת ומודה לקדוש ברוך הוא שאם הייתי מתחתנת איתו הייתי עכשיו נשואה למתדלק ומפסידה אותך בעלי היקר את גדול הדור הבא. הוא קיבל את זה חביבי כמו נתניהו, בהחלט ראויים הדברים למי שאמרם, גם מבחינה ביטחונית, גם מדינית, גם תורנית וגם מבחינה כלכלית. הוא לא נשאר חייב, אמר לה, אשתי יקרה, יש לך טעות. אם את היית מתחתנת איתו, אני הייתי המתדלק, הוא היה גדול הדור. אומר לי, הנהג, סגרתי את החלון, כי התחילה לעוף לי באוויר. נאי, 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 נאי. דבר! מחמאות! אפתח את הפה, אה? אפתח, אפתח, בח! בא הבית בעורך דין, כמו ראשי, בשביל המלאכים, ג'אבס, ג'אבס, פנים כמה, ג'אבס. שבס, בת שלום. להחדיר חום ואהבה, רבותיי. להחדיר חום ואהבה. ועיקר העיקרים, מוריי ורבותיי, כמו שאמרתי לכם, עיקר העיקרים, להחזיק באמונה.
אז אם מוריי ורבותיי אמר אותו אחד הצדיק רב שלמה לוין, הוא אמר, הוא עוזר לי בפרנוסה. לכן המצורע מגלח את כל שערו. אתם יודעים למה? למה? כי למה אדם מדבר לשון הרע על בעל אומנותו או על פלוני ואלמוני? כי הוא חושב שהוא לוקח לו את הפרנסה, הוא גוזל לו. אומרים למצורע, תגלח את כל השער. מה יש בשער? אומרת הגמרא שבשערות כל שערה ושערה יש לה שפע בפני עצמה, אין אימה נוגעת בחברתה. לכן המצורע מגלח את כל שערו. תבדוק שערה שערה, כל שערה והשפע שלה. מה אתה מדבר עליו? הוא גוזל לך משהו, הוא לוקח לך משהו, הוא לא לוקח שום דבר, צדיק. לכן מגלחים כל השיער. מוריי ורבותיי, למדנו היום יסוד אדיר ורב. ולקראת סיום, אני רוצה להגיע לקנץ'. אנחנו צריכים לדעת שהליל הסדר, כל כולו אמונה. מההתחלה ועד הסוף. והאמונה זה לכבד את כולם. האמונה זה רבותינו, הגיע הזמן של שחרית. האמונה זה לקלוט שהוא יש לו את העניין שלו ואתה את העניין שלך, וכולם לאהוב אותם את כולם ביחד. כמו שאומר המדרש, אמר רבי עקיבא, בניי, מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה, ואז אני משרה שכנתי עליכם. לדעת ליקר ולכבד, ובחיים ברגע שבן אדם יודע שהכל מנשמיה, הוא בחיים לא לוקח ללב. שהוא לא לוקח ללב, הוא חי באמונה, יש לו בן אדם לחברו. לכן אגדה של פסח, איך מתחילה? היא מתחילה, איך מתחילו לאכול פסח? סליחה, בתף כפתת מרן כותב, שואלים ודורשים. אומר הרמה, עזוב שואלים ודורשים, מחלקים קמחא דפסחא. העיקר העבודה זה אמונה. עיקר האמונה זה להאמין. אני אתן לה, אני אתן לה בן אדם שצריך. היי, מה איתי? איפה? פסח זה חג האמונה, יהיה לך, תיתן לו וגם יהיה לך. לכן קמחא דפסחא זה הלכה ראשונה בפסח, מחזק את האמונה. סיום, אני אספר סיפור. הגאון הרב אליושיב, שמעתם עליו? בן כמה הוא נפטר? 102, יש אומרים 104. יש מחלוקת שמאיה בתעודת לידה שלו, יש אומרים 102, יש אומרים 104. בגיל 23 הרב אליושיב בא לרופא לעשות, הוא לא הרגיש טוב. קיבל אנגין, נבחור לו אשכנדים. הוא בא לרופא, עשה לו בדיקת כליות. אמר לו, סליחה שאני אומר לך, יוסף שולם, כבודו יודע שיש לו בעיות קשות בלב? אמר לו, לא, אומר, תראה, לפי מה שאני רואה בדיאגנוזה, הלב לא יכול להחזיק מעמד יותר בשלושה חודשים, אתה, וגם זה לא יעזור, זה משהו בתפיסה של הלב. שלושה חודשים אתה כבר את שער הרצון להיפתח לכיוון המזבח. אבל יושב היה יושב בדעתו, אומר לו, למה? אמר לו, תראה, הלב שלך מאוד מאוד חלש, וכל בן אדם עובר בחיים כל מיני דברים, למשל, עושה שיהיה חם פתאום זה קר, יו, איזה בסה. הלב מרגיש קצת צר, אבל אנחנו עוברים את זה, כי זה בקטנה. בן אדם בבית, יש תורס זרוקת למילח. יו, שתהיה בריאה, זה חופרת. הלב מרגיש, אבל עובר, מדלג. כן, בן אדם בא לאכול באיזה מסעדה, פתאום נפל מלח יותר מדי. יו, זה, הילדים מעצבנים, ילדים, ילדים, וואו, הילדים צועקים, באים, אבא מגיע, כולו בלחץ. הלב, יש לנו מלא מלא עצבים במשך היום, אבל מדרגים, למה? עזוב אותי עכשיו, אני אכנס לזה עכשיו, עזוב! יש לנו הרבה דברים מתמודדים. בוא, הלב שלך מאוד מאוד חלש, שכל ההתמודדות הזאת כבדה עליך. אומר, והלב כזה חלש, אומר, לא יודע, עד עכשיו שרדת. אומר, זה עניין של חודשים, אתה לא תחזיק מעמד. אומר, כי הלב שלך מאוד מאוד חלש, הוא לא יוכל לקבל כל מיני תנודות החיים, אפילו הפשוטות, הוא חלש מאוד. רבותיי, הוא לא שומע, תשכוח. בשורות טובות, זה גברים, גבר אפילו מודיעים לו שנפטר, הוא שואל אם יש נס קפה פה באזור, כאילו איפה מוכרים נס, כאילו להקל את זה. רבותיי, הוא בא הבית, אומר לי אשתו, שואל לו לחם, אשתי יקרה, שמשמור אותך. כן, הייתי אצל רופא, מה הוא אמר? כלום, הוא אמר שפשוט כדאי שניפרד. מה קרה? לא, לפני שנפרדי, זמן כיבוי אורות. אמר לו, מה קרה? מה אתה מדבר? אישה נלחצה? שלום הרב, שלום הרב, ברוכים הבאים רבנו יקר, אני מסיים כבר רב, דקה וחצי. קבל בברכה הרב הגאון, מפיק מרגליות, מתוק מדבש. תחילה רבנו, דקה וחצי הרב. בקיצור, רבי ישראל ממשיכים הלאה. אישה זו אישה, לחץ, היא הייתה אישה גדולה, אבל לחץ. טוב, הוא אכל הרב אליושיב, הוא אכל, והוא אומר לו, טוב, אני יוצא לסדר בית. בית, מה סדר בית? יכול להיות שתמות כל רגע, מה סדר בית? הוא אמר לה, בדיוק זה מה שאני עושה. מה, אני אמות על האוכל? עדיף שנמות על הגמרא, זה עוד אוכל אשכנזי. רבותיי, הייתי בזבולם בבני ברק. 14 שקל מנה. אתה יכול ללעוס, אבל לבלוע זה עניין של תפילות וסייעתא דשמיא. בא פתאום בחוץ, אומר לי, הרב גלזר, לא מאמין, לא מאמין הרב גלזר, מה אני יכול לפנק אותך? עכשיו אני רואה למעלה את האופי עם השערות, מה אתה יכול לפנק אותי? מעדיף פופקורן בקופיקס. אמרתי לו, מה בתפריט? הוא אמר לי, יש פה אוף קדוש וקציצות אלוקים.
אמרתי, צ'ימיקי, מה זה אוף קדוש? הוא אומר לי, בבוקר הוא היה בברית מילה. צהריים שלחנו אותו כאן לשבר ברוכס. היה בערב סיום מסכת, מה שנשאר לקחנו לזה, ומה שנשאר מסיום מסכת עכשיו חזר פעם רביעית לחתונה. ארבע סעודות מצווה ביום כבוד הרב. יש לי יותר קדוש מזה? אמרתי, יפה, ומה זה קציצות אלוקים? הוא אומר שרק אלוקים יודע מה יש בתוך הקציצות האלה. זה מזכיר שהייתה איזו אישה אחת, בעלה מתקשר אליו בתשע בערב, אומר לה, אשתי יקרה, תגידי לי, מה שמת היום בקציצות? היא אומרת, זה מתכון שלי, אני לא מגלה, אומר, תפסיק עם השטויות, אני במיון, מה שמת בקציצות היום? שואלים, מה היה בפנים בתוך הקציצות? בלי בלגן. אבל יושי, מוריי ורבותיי, הולך לסדר בית. אמר, אם מתים, על הגמורה. והסתכלו, הרבנית קניאבסקי כותבת בספר בית אמי, כן, ספר בית אמי, הביאו שם בשם הרבנית קניאבסקי בכתב, שהיא אמרה שאנחנו תמיד היינו בטוחים שאבא ייפטר מוקדם. ידענו שנהיה יתומים. ובסוף הוא חי, רבותיי, עד כמה? מגיל 23 עד 104. הרופא נפטר. הבן של הרופא נפטר. גם הנכד, גם זאת בטיפת חלב עם כל המחזור של התינוקות. מתו. והרב יושב חי. אמרו לו, כבוד הרב, איך? הרי הלב חלש! הוא אמר, נולדתי עם לב חלש, אבל בחיים לא לקחתי ללב. כל צרה שהייתה לי קיבלתי באמונה. לא לוקחים ללב, עד הכפתור, ככה הרב יושב אומר. עד הכפתור, עד הכפתור! זה רבי ישראל, ליל הסדר. ליל הסדר, גם בתוך הלילה אתה עשה סדר, הכל מסודר מלמעלה. כמו שאמר הצנזרה אחרי השואה, שלוש מילים, הכל לפי התוכנית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. Thank you.